ירושלים, כוונו את השעונים. מחר, משלוש בצהריים עד חמש אחר הצהריים, רק בסניפי המשביר לצרכן, כיכר ציון ומלחה, קונים ב-100 שקלים ומקבלים מתנה מפתיעה. מהרו, המלאי מוגבל. וגם, חברי כלב 365 נהנים מ-28% הנחה נוסף לכל ההנחות הקיימות. המשביר לצרכן, לתת יותר. Sexy as can be, sweet as honey, string like bumblebee. It's a summertime affair in